אני אומר גם האמת, ואני במשחק. אז אני עכשיו אסביר לכם את התשובה. זה בדיוק מה שאני מסביר לה. אתה לא יכול גם להתאהב באמת וגם להגיד אני במשחק. או, או, תחליט. בדיוק. אתה לא יכול... נכון, נכון. עכשיו, מה התשובה? התשובה היא כזאת. אם אתה מבין את חוקי, את מה שאנחנו מסבירים פה, אתה באמת מבין אותם, אתה בשלמות. מה זה נקרא שלמות? שלמות, מה שאמרתי קודם, שאתה מרגיש רע, וזה טוב לך. מה זאת אומרת? איך זה קשור למה שדיברנו? מאוד פשוט. עכשיו נגיד אתה מתאהב נגיד במישהי לדוגמה. מצד אחד, מאוד טוב לך. מצד שני רע לך, למה רע לך? כי אתה אומר, למה אני אוהב אותה ולא אוהב את כולם באותו מידה? נכון? יפה, עכשיו. למה אתה אומר את זה? כי אתה חושב ששם יותר טוב. כי אתה אומר, כן, אבל אם אני אוהב את כולם באותו מידה זה יותר טוב. אבל אם אתה מצליח לראות ששם לא שונה מפה, שלאהוב את כולם באותו מידה זה צורה שהיא חסרה את מה שיש פה, באותו מידה, זאת צורה שחסרה את האופציה של לאהוב את זה, יותר מזה. זאת אומרת, אם אני אוהב את כולם, זה חסר את האופציה, לא, אדם אחד. ואם אני אוהב אותה, זה אופציה שחסר שאני אוהב את כולם. זאת אומרת, אנחנו מגיעים עוד פעם ליש מהם. עכשיו, אם אתה לא מבין את זה, אז כשאתה פה אתה רוצה להיות פה, כשאתה פה אתה רוצה להיות פה. אבל אם אתה מבין את זה, אז כשאתה פה, טוב לך שאתה פה, כי אין לך שום מינה להיות שם, כי שם זה כמו פה. וכשאתה שם, אתה טוב לך שאתה שם, כי אתה לא רוצה להיות פה. זאת אומרת, מה, שנייה, זאת אומרת, שבן אדם מתאהב, למה זה רע? כי הוא אומר, חבל שאני לא אוהב את כולם באותה מידה, אוקיי? זה רע. אבל אם היית מבין ב-100% את חוקי המשחק, אתה מבין שלאהוב את כולם באותו מידה, זה גם חיסרון, אז מה היה קורה? אז היית סובל עוד יותר לכאורה. אתה אומר, כן, אז אני דפקתי משני הצדדים, אבל אם אתה מבין שזה אחד, שגם אין הבדל ביניהם, וגם מהצד שיש הבדל בכל אחד יש יתרון וחיסרון, אם אתה מבין את זה, זה בסוף מביא אותך לחוויה, תסתכלו, מצד אחד אין פתרון, מצד שני אין שאלה. מצד אחד אין פתרון, לא משנה, אתה אוהב את כולם, אתה סובל מזה שאתה לא יכול להתאהב. נגיד, אתה לא נקשר רגשית, אז אתה לא יכול לסבול, אבל אתה לא יכול ליהנות. אין איזה פתרון. כל דבר שלא תהיה בו, אתה סובל. מצד שני, גם אין שום שאלה, כי זה לא משנה איפה אתה נמצא. עכשיו, כשאתה מבין את זה, אז אתה בשלמות. מה זאת אומרת בשלמות? שאתה יכול להגיד, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. וכשאתה נהנה מזה, אתה לא אומר, אני לא רוצה את זה, אני רוצה משהו אחר, כי אתה יודע שהוא שווה ערך לזה. מוכר לי. אז אתה נהנה מכל דבר. אז אתה יכול ליהנות מכל דבר. רגע, עכשיו הנה. רגע, אבל אני לא מבין, נגיד אם אני מתאהבת במישהו, ואני בעד וזה, אז מה אכפת לי מאנשים אחרים? לא אכפת לי. לא, אכפת לך מעצמך. נכון, אוקיי. אבל כשאכפת לך מעצמך, ואת הולך, נגיד שאת מתאהבת במישהו, במשהו, את אומרת, הלוואי לעצמך שהייתי אוהבת ככה את כולם. לעצמך את רוצה. את רוצה לאהוב את המציאות ככה. אה, בגלל שלא משנה איפה אני אהיה, מה אני אהיה. את מפחדת לאבד אותו, נכון? את אומרת, למה אני מפחדת לאבד אותו? הלוואי שאני אוהב את כולם באותו מידה. מצד שני, אם אני אעבד את זה, כל כך חשוב. עכשיו תסתכלו, אני רוצה להוסיף עוד משפט. מה שאני רוצה זה בעצם לשמר את ההרגשה, את התחושה של השלמות. אני רוצה להוסיף עוד משפט, תסתכלו. יש דרך שאתה יכול גם להתאהב, אחי, תסגיר חצי, תודה. שאתה יכול גם, ושם הוא עולה תקרוב. שם? עכשיו. יש דרך, אפילו עוד טיפה, אבל יש דרך שאפשר להתאהב במישהו יותר משאר הדברים, בו זמנית לאהוב את הכל באותו מידה. את שניהם ב-100%. ומה זה תלוי? בכך שאתה שקרן. למה שקרן? שאתה מצליח לשקר את עצמך, אבל תכף תראו איך זה דווקא שאתה אמיתי. ברור שזה איך שאתה אמיתי. לכאורה, אתה צריך להיות שקרן כל כך גדול, שאתה יכול לשקר את עצמך, להגיד לצליך, אני אוהב את זה ולא אוהב את זה, ובו זמנית אני אוהב את שניהם באותו מידה. זה לשקר את האמת שכבל להאמין בה בסוף. כן, להיות השקרן הכי גדול בעולם. כי אם אתה איש אמת, אתה לא יכול. אתה אומר, או שאני
אוהב את כולם באותו מידה, או שאני טוב לי לשתות מים או לשתות אקונומיקה באותו מידה, או שטוב לי זה ולא זה, אתה לא יכול גם וגם. אבל איש אמת לעצמי, יכול להיות איש שקר בחוץ. לא לעצמך, זה רק לעצמך. אתה רוצה ליהנות משני עולמות, אתה אומר אני רוצה גם לאהוב את כולם באותו מידה, אתה אומר אני רוצה לאהוב, לא, על אותו אישיות. אני רוצה באותו אישיות, גם לאהוב את זה ולא משהו אחר, וגם לאהוב את הכל באותו מידה. עכשיו, כדי שאתה תגיע לזה, אתה צריך להיות שקרן, שאתה יודע לשקר את עצמך, את המנגנון של עצמך, כי השכל לא נותן לך. אז אתה אומר, תקשיב, אתה אוהב את זה, או שזה אותו דבר? אתה צריך להיות יותר חכם מהשכל. אבל לפעמים צריך להגיד, שאתה כאילו רואה את מישהו וגם שונות. זה משהו אחר. זה דומה וזה אחר. עכשיו תסתכל, לכאורה, אתה צריך להיות שקרן מאוד גדול. שאתה גם יכול להגיד אני אוהב את זה ולא את זה, וגם אתה אומר אני אוהב את הכל באותו מידה. עכשיו זה מומחיות. יש מלא אנשים שאומרים שהם מחפשים את הטוב, לא את האמת. אני באדם, אם אתה מחפש את הטוב ולא את האמת, תביא את עצמך לשקר כל כך גדול, שתגיד אני אוהב את הכל באותו מידה, ובו זמנית אני גם אוהב את זה יותר מזה. הוא אומר, לא, אני לא יכול, זה לא האמת. ואתה אומר לך שאתה סובל, כי אתה איש אמת. כי אתה אומר, אני לא יכול גם וגם. זה או, או. אין לי נקודות מסוימות שאני יכול לבחור. לכן שתדע לך, שאנשים שיש להם שכל הם בדיכאון מאוד גדול. למה? כי שיש להם שכל הם בדיכאון מאוד גדול. למה? כי כל דבר שהם עושים, הם רואים שאין בו שלמות. ואתה, עכשיו, אלא מה? שאיך בן אדם יכול להיות שקרן כל כך גדול, שזה שקר, זה שיא השקר, אין שקר גדול מזה. שזה דבר מפוכו. וגם אני אוהב את זה יותר מזה, וגם זה אחד. איך אפשר בו זמנית? על ידי שאתה איש אמת. אמיתית. אם אתה אומר אני איש אמת, ואתה אומר שהאמת היא שזה או זה או זה, שנייה, שנייה. אם אתה תדע לך שבעיקרון יהיה לך אלפים של תובנות. כל תובנה מפיל לך עוד הסימון. צ'ק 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 כמו במטריקס, הכל קופץ לך. כשזה בא לך ככה זה אורך. לא, ובסוף אתה כבר לא תתלהב מזה. בסוף אתה כבר לא תתלהב מזה, כי כל דבר שאתה תחשוב עליו ושאר אתה תקלוט את עשר אתה תבין, וזה כאילו בסדר, הבנו הכל. כי זה לא מחדש. עכשיו תסתכלו. אם בן אדם הוא איש אמת, אבל איש אמת שקרית, אז הוא סובל. למה הוא סובל? והכל כתוב בספר, גם על זה כתוב בספר. אם בן אדם הוא איש אמת, שהוא אומר, אני איש אמת, אני כנה עם עצמי, זה או שאני אוהב את זה יותר מזה, או שאני אוהב את שניהם באותו מידה, אומרים לו, אתה איש אמת? זה העונש שלך. שאתה לא יכול להיות גם לגמרי. אבל אם אתה איש אמת אמיתית, שאתה מצליח לראות את זה שזה אחד, שזה גם צמצום וגם אחדות בו זמנית, אז הבונוס שאתה מקבל, שאתה כאילו שקרן, שאתה יכול להגיד, אז אני גם אוהב את זה יותר מזה, ואני גם שני יותר מילי באותו מילה. ולחוש את זה מה? שנייה. כשאנחנו אומרים להבין, הכוונה להרגיש. כשאנחנו אומרים להבין, תרכז, כשאנחנו אומרים להבין, פירושו להרגיש, וכשאנחנו אומרים להרגיש, פירושו להבין. זה תמיד אותו דבר, זה תמיד אותו דבר, לא צריך לשאול, זה תמיד. להבין, להרגיש, להרגיש, להבין, זה אותו אחד. רגע, זה הבנתם את זה? כן. לא בדיוק. אז לפני שאלות נוספות, בואו נבין את זה. אתה דיברת עכשיו על איש אמת שקרית ואיש אמת אמיתית. והאיש אמת... כאילו שאתה מגיע לתובנה שיש אחדות ויש נפרדות בשניהם גם וגם. גם וגם אתה עדיין בדואליות. גם רק וגם. אני חושב שאני יכול... לא, לא, אחד, אחד, כשאתה לא מבדיל ביניהם. כשאתה לא מבדיל ביניהם... אתה יכול להיות גם וגם באמת. אבל למה אתה צריך לשקר? אני לא מבין. אני לא אומר שאתה צריך לשקר. לא, אתה אמרת. הוא יגיד לך שאתה... אתה שקרן הכי גדול. התכוונתי שביחס אלייך... את רוצה להגיע לזה, את צריכה ללמוד לשקר. אבל אתה לא באמת משקר בסוף. כן, אני שקר מהיסוד. אם אתה, אני אמרתי שביחס אלינו, זה כמו שאני אגיד לך, נקרא להשתגע, את צריכה להשתגע. אוקיי, שקרי, את צריכה להשתגע. מה זה משוגע ושקרן? זה אותו דבר בתכלס. את צריכה להיות משוגעת כל כך גדולה, שתוכלי להגיד, אני אוהבת את זה ולא את זה, ואני אוהבת את שניהם באותו מידה. צריכה להיות משוגעת, מטורפת לגמרי. אפשר להגיד שאת משוגעת, אפשר להגיד שאת שקרנית, לא משנה. אבל כדי להגיע לזה, את בעצם צריכה להיות הכי חכמה והכי אמיתית. כי אז הכי חכמה והכי אמיתית ייתן לך להכיל את שניהם בו זמנית. אז זה נשמע קצת כמו מתהליך שלא לשמה, שאתה... יש תהליך שאתה מתעכב
עם עצמך? זה תהליך של הבנה. ככל שתבין טוב יותר שדבר והיפוכו זה אחד, ובו זמנית זה לא אחד, ככה טוב יותר תוכל לחוות שזה אחד, ובו זמנית זה לא אחד. בזה זה תלוי, לא תלוי בשום דבר אחר. מה זה אחד? בעצם שאתה... ככל שיש יותר דברים בעולם, שאתה מבין שגם יש הבדל וגם אין הבדל בו זמנית, וגם אין הבדל בין ההבדלים, וגם יש הבדל בין ההבדלים, ככל שהמוח שלך יותר מתחיל להפוך את הדברים מפה לשם, משם, מפה, כל הווריאציות, ככה אתה יכול בו זמנית להיות גם פה וגם שם וגם שם וגם פה ו... אז מי שמת... זה מה שדיברנו עם הערבה. מי שמת שקרי, הוא בן אדם שלא הגיע לתובנה הזאת. הוא כאילו יש אמת, אני יכול להגיד הוא איש השקר. נכון. אני יכול להגיד הוא משוגע אולי, אפשר להגיד. ואיש שבאמת הגיע לתובנה הזאת לא רוצה לשקר, כי הוא כבר שמה. הוא כן צריך לשקר, תקשיבי, הכל זה משחק מילים, מי מחליט שזה איש האמת, אולי הוא איש האמת, מי אמר שמי שמבין שזה אחד הוא איש אמת, אולי בסוף יש שקר אובייקטיבי, למה אנחנו אומרים יש אמת אובייקטיבי, נגיד בסוף יש שקר אובייקטיבי, אתה צריך להת... זה לא משנה, אפשר להגיד שהוא משוגע, אפשר להגיד שהוא משוגע, אפשר להגיד שהוא חכם, שהוא חכם, אפשר להגיד מה שאתה רוצה תגיד, זה לא משנה כבר. עכשיו, אז אני יכול להתאהב בה, נכון? ואז אני לא אוהב את כל השאר. כאילו ש... או פחות. פחות. ואם אני אוהב את כל השאר, אז אותה אני אוהב פחות. לא רק זה, לא רק זה. שנייה, שנייה. אם אתה אוהב מישהי, מה שאתה מצפה זה שמחר אתה אוהב אותה יותר. בעיקרון, שתתאה... אבל אם אתה... אבל אם אני אוהב אותה עכשיו הכי הרבה, אז אני לא יכול להתאהב בה יותר. בסדר, אז אני אעזוב את זה כרגע, אבל אני אשתגע את זה. אבל עכשיו, מה קורה אם אני אומר רק שנייה? שאני תח כרגע, עכשיו אני מחליט שאני אותך אני אוהב הכי הרבה. היום אנחנו נשמע. שנייה, שנייה, אני אוהב שנייה. ואחר כך אני אומר. ואני יכול עכשיו, אם אני מסתכל שם, אני אגיד שאת כולם אני יותר. עכשיו שאני איתך, אני אקרא אותך אני אוהב הכי הרבה. בוא נניח שאתה יכול. מה הבעיה בזה? מצוין, עכשיו, אז שנייה. אז עכשיו אהבתי אותם. שנייה. אני בואו כאילו נעשה את זה כאילו... הוא מנסה מה, אז הוא מנסה לאחד. זאת אומרת, בואו, הנה מצאתי. שנייה, אז בואו כשאני נעשה את זה כאילו לשאלה שלי, יש את שושי, כאילו יש איקס וואי, נכון? אז ברגע זה עכשיו אני אבין איקס. ועכשיו אני אחליט שזה... אנחנו מכירים את השיטה שלך. איקס וואי, עכשיו הוא כאילו, הוא אוהב יותר. אבל הוא מכיר את העבודה הזאת. נו, מה? בואו נסביר לך את השיטה שלך. נסביר לך, זו שיטה של מתוחכמים. אתה אומר, בואו נהנה משתי עולמות. כשיש לי משהו, אני אגיד שאני רוצה לעשות אותו מדברים אחרים. וכשאין לי אותו, אני אגיד שזה לא משנה לי. לא התכוונתי. התכוונת לזה. עכשיו אני אוהב אותו. דרך אגב, תכף תראו. דרך אגב, תכף תראו. אתה עושה הבדל בזמנים. רגע. דרך אגב, תכף תראו שהוא יגיד את מה שאמרתי. ויש לו גם בווידאו. אחר כך אתה תעבור על הנתח ותראה שזה מה שאמרת. אתה אומר כזה דבר. כשאני איתה, אני אהיה במצב שאני אוהב אותה יותר מכל אחד אחר, ואז אני יכול להיות ממנה. וכשאני לא איתה, אני אגיד, אני אוהב את כולם באותו מידה כמו שאני אוהב אותה, נגיד. נכון. זה מה שאני... או שכבר אני... אנחנו מכירים את השיחה. אני רוצה להכין את הפוליסת ביטוח. או שכבר אני לא אוהב ביטוח. עכשיו אני אוהב אותם יותר, ואחר כך אני את זה אני אוהב יותר, אבל אני את זה לא אוהב יותר. לא, אבל אתה אחר. לא, אבל אני מתחיל להתחכם, בסדר, נו. אבל אתה לא באותו זמן, מקום.